משנה איזה דור שעבר את הנכבה, העיקר לא לשכוח ולא לוותר, ולהמשיך לספר את הסיפור לילדים ולנכדים שלנו. אנחנו הגענו לכאן בעצם כדי להיזכר ולהזכיר בעוול ההיסטורי של העם שלנו. עוול אשר נעשה לפני כ-70 שנה ומתמשך עד היום. כשאנחנו שומעים על כפר שהתושבים שלו גורשו, שמביאים במקומם תושבים יהודים והופכים את אום אל-חיראן לחיראן, אנחנו בעצם רואים את הנכבה מתמשכת. נעשה עוול היסטורי לכל פלסטיני. אנחנו נעקרנו מהכפרים שלנו, מהאדמות שלנו, ואנחנו לא נשב שקטים, כאילו, זה אבסורד. באנו בכדי באמת לחדד את הנושא הזה, לחדד שאי אפשר להכחיש את הנכבה, אי אפשר להכחיש את מה שעברנו כעם פלסטיני. אנחנו דורשים גם מאוניברסיטת תל אביב וגם הסטודנטים שלומדים איתנו, בייחוד היהודים ישראלים, שיכירו בנכבה שעברנו, שיכירו בעוול ההיסטורי. אנחנו חזקים בכדי להגיד את האמת, את מה שבאמת קרה, שאנחנו לא שוכחים. כמובן שאני חושב שיש קשר בין מה שקורה פה למה שקורה בעזה, כי אנחנו מדברים על חלקים שונים של אותה תמונה. אנחנו אותו עם ואנחנו עוברים את מה שאנחנו עוברים תחת אותה הכותרת, הנכבה. ממיטה אסון על העם הערבי הפלסטיני בעזה. רק אתמול נהרגו יותר מ-60 אנשים. אנחנו דורשים שינוי כיוון. אנחנו דורשים להפסיק את האש. אנחנו דורשים להפסיק את הכיבוש. אנחנו דורשים שלום. בתל אביב צועדים ערבים ויהודים. דווקא ברגעים כאלה, כל כך חיוני, להשמיע את הקול האחר, את הקול שאנחנו משמיעים כאן ביחד. אנחנו נשמיע אותו היום ומחר ובשבועות הקרובים. אנחנו לא נשתוק ולא ישתיקו אותנו. לא, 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 הסלמה, לא רוצים עוד מלחמה. אין דרך אחרת אלא להגשים את הזכויות הלאומיות של העם הפלסטיני. בזמן שבישראל חגגו את פתיחת שגרירות ארצות הברית בירושלים והזכייה בתחרות האירוויזיון, יצא משט הזדהות עם תושבי רצועת עזה מגטנבורג שוודיה. המשט עובר בנמלי אירופה ומתקבל על ידי התושבים באהדה. המטרה של המשט, העלאת המודעות הבינלאומית למצב ברצועת עזה. I'm so proud of this event here. And I hope that will help the people in Gaza. The people in Gaza have the right to move as they like. They have the right to leave their country and come back. They have also the right to fish in the waters. I have no choice but to be here because it's such an important cause. What happens in Palestine and in Gaza, it's horrific. If you can't see why this is important to break the blockade, you have to open your eyes a bit more. Of course, I hope that Flotilla will break the blockade to Gaza. I don't believe that it will happen this year. Israel is getting tougher and tougher, and United Nations can't do anything, it seems. Blockade of Palestine, it reminds me of similar occasions in history, like the British blockade of Germany and Austria in the First World War, for instance, where 100,000 of people died. It's not a religion that's a problem. You can have your religion, but your religion doesn't have to say your religion is better than anyone else. Just because you believe in that God doesn't make you right to kill someone else because of a piece of land.
מטרת העל של המשט לעזה היא לפרוץ את המצור ולהגיע לחופי הרצועה. אמנם המשתתפים לא באמת מאמינים שמטרה זו תושג, אך הם מבקשים להעלות את המודעות למצב גם בקרב אלו שמסרבים לראות את הסבל האנושי, ירי צלפים על מפגינים והפרת זכויות אדם על בסיס יומי. אני לא יודע אם אתם יודעים את זה, אבל יותר משליש מהמזון המיוצר בעולם לא מגיע לאף פה אנושי. תחשבו על זה לא בתור רק המזון עצמו, אלא כל המשאבים שהלכו לתוכו, כל מה שהושקע בו, אם זה הקרקע, המים, האנרגיה, התחבורה, הכוח אדם, האהבה. אם בזבוז מזון הייתה מדינה, התופעה כולה, היא הייתה המדינה השלישית בעולם בתביעת רגל הפחמנית שלה, אחרי ארצות הברית וסין. ככה שאם אנחנו רוצים לגשת באמת לסיפור של שינוי אקלים, זה אחלה מקום להתחיל בו, להשתמש במה שכבר קיים, מה שאנחנו כבר מייצרים. עכשיו, זה קורה מהמון המון סיבות, הנה כאן איזה ייצוג אחד למזון מבוזבז, שיותר משליש ממנו מאבד, ויש לזה המון המון סיבות, לא ניכנס לעומק שלהם היום, אבל חלקית זה כלכלית, לוגיסטית, אסתטית, תרבותית, צרכנית. זה קורה בכל הרמות מהחקלאי ועד הצרכן. בישראל אולי ראיתם באמת את המחאה החקלאית וכל מה שקשור לפערי התיווך והשמדת מזון בסל החקלאי. זה קורה גם בהקשר לסטנדרט האסתטי שרק הולך ועולה בקרב פירות וירקות. הרי מי מכם ראה דברים כאלה בסופר? הם קורים כל הזמן. אבל פירות וירקות הם כמו בני אדם, הם באים בכל הצורות, בכל הצבעים, בכל הגדלים, בכל הזוויות, ושווה לתת אהבה לכל אחד מהם. אבל מה אנחנו רואים פה נגיד משמאל, אתם יכולים להבין? רימון. נכון? זה רימון. זה, יש עצים שפשוט מדי פעם יוצא להם לימונים שנראים כמו תמנון. בסדר? עדיין לימון, אפשר לשים את המיץ בסלט בלי בעיה. סתם כדוגמה אחת, סבבה? אם אי פעם גידלתם מזון, בטח שמתם לב שהם באים בכל הצורות. ואנחנו לא רואים אותם בסופרים, בגלל שיש שוק של מרוץ חימוש, שכל יראה טוב, מושלם ואחיד, למרות שהדברים האלה, מה אחלה. עכשיו, זה מגיע באמת עד אלינו, עד לצרכן. באופן כללי בישראל, יותר מ-18 מיליארד שקלים כל שנה הולכים על מזון, שאף אחד לא זוכה ליהנות ממנו. עכשיו, מה עושים? הייתי יכול לדבר איתכם על 1,000 יוזמות לדבר הזה, מהחקלאי עד לצרכן ומכל מיני מדינות, אבל היום נספר רק קצת על רובין פוד. אנחנו התחלנו לפני 2.5 שנים ולעשות ארוחות ופירות וירקות שאחרת היו מתבזבזים, לפני זריקה, חשוב להדגיש אלעד, מחקלאים, משווקים, מחנויות, דברים שלא היו עוברים בגלל סיבות אסתטיות, היה משהו פגום בארגז, גם שוב לא בצורה הנכונה, עודפים, סוף יום, תוקף שהולך ומתקרב, ויחד עם שף, שהיה אמיץ מספיק להצטרף אלינו למסע הזה, הוא הכין מאסטר פלן, לא משנה, מה הבאנו לו? מאות קילו של דבר כזה ושני קילו מהדבר הזה, הוא היה צריך להמציא מזה תפריט עשיר, מגוון ומעניין, ויחד עם מלא מתנדבים שהצטרפו לקלף, לחתוך ובסוף לבשל, הוצאנו ארוחות לציבור שכל אחד יכל לבוא ולאכול, לחוות את הדבר הזה בצורה הכי ישירה שאפשר, את הסיפור הזה של בזבוז מזון. ולא רק להגיד איזה טעים, איזה כיף, איזה יופי, אבל איך לזלזל כל זה עמד להתבזבז? ומשם מבחינתנו נפתח את הדלת לשיח האמיתי של איך אפשר לשנות את זה. אם זה ברמה הצרכנית, האישית, משק הבית, שגם הוא מבזבז כשליש ממה שהוא מייצר, וגם ליצור תנועה ציבורית שתוכל לשנות את הסיפור הזה של בזבוז מזון, ברמה המערכתית, בתעשייה, בממשלה. מבחינתנו הצעד הראשון זה שאנשים צריך שיהיה להם אכפת. וזה הדרך שלנו לחבר אותם אליהם. דרך חוויה שהיא ישירה, חיובית, משמעותית, ומשם נתינת כלים. אז התחלנו בלעשות באמת אירועים ציבוריים כאלה שאנשים התעניינו, וביקשו עוד, נרתמו לקחת חלק, להתנדב. והתחלנו להרחיב את זה לאירועים יותר ויותר גדולים, שהפכו למיני פסטיבלים עם הרצאות, סדנאות, תחרויות בישול, שוק קחתן, והתחילו להציע לנו לעשות קייטרינג בכל מיני אירועים, כנסים כמו כאלו, ולתת לאנשים את החוויה הזאת בכל מיני צורות. אז התחלנו להציע תחרויות בישול, קייטרינג, דוכנים, סדנאות, וכל האירועים שאנחנו הפקנו שהציבור הגיע אלינו, כל אחד יכל לבחור כמה לשלם לפי רצונו, יכולתו, כמה שהוא אוהב את זה, כמה שטעים לו, כמה שהוא רוצה שזה יצמח. וזה באמת אפשר למגוון מאוד רחב של אנשים להגיע אלינו ולהתחבר לנושא הזה. למזלנו, אוכל זה משהו שכל אחד מתחבר אליו 3 פעמים ביום,
אז זה באמת קרקע פוריה להביא לא רק אנשים שמשוכנעים לדבר, אלא כל אחד שסקרן או מעוניין לטעום מהדבר הזה, וכמובן מהתפריט המשתנה. אז החלום שלנו מההתחלה היה להקים בית לפעילות הזאת, משהו שיכול להיות יום-יום, באמת חוויה מוכרת, כמו שיש לך באמת קייטרינג או ארוחה באירוע, אבל גם בית קפה, מסעדה, חוויה קולינרית כזאת. אז אנחנו כל הזמן הזה חלמנו על לעשות בית קפה שמבוסס על אותם עקרונות, בית אוכל, ובסופו של דבר להגיע גם לרמה התעשייתית וממשלתית של לובין, תווי תקן וכאלה. ואלה הצוות מייסדים שלנו, מצד שמאל זה קובי השף, נועה שהצטרפה כצלמת והצטרפה להקים את האירועים איתנו, ואני שי. אז אנחנו באמת, כמו שאמרתי, מגיעים לחקלאים שיוצרים איתנו קשר בהקשר לעודפים, לשוק הסיטונאי של חיפה אנחנו מגיעים ואוספים מהבסטיונרים דברים שבסוף יום, שזה תחילת יום של בני האנוש, בשבע בבוקר, באים ואוספים את הירקות האלו, ומבשלים כל פעם דברים אחרים ומגישים. האוכל חייב להיות טעים כמובן, אז הסטנדרט פה חייב להיות גבוה, אחרת המסר הזה לא יעבור לאנשים. אנחנו רוצים שיהיה פה חוויה ברמה גבוהה, שאנשים יוכלו להתחבר אליו ומשם להמשיך את השיח. אז הנה, catch of the day, מאיזשהו יום שוק הסיטונאי, ביחד למדרכה של המתנדבים שלנו, מה אנחנו מכינים באותו יום. ובסופו של דבר, ארוחה, זה מהאירועים שלנו משנה שעברה, שהגיעו גם להקות להופיע, היה בופה עשיר, מלא אנשים הגיעו מכל הסוגים, באמת, אפילו מחוץ לעיר אנשים, כי עוד לא היה כזה דבר. אנחנו חיפאים, דרך אגב. בפסטיבל הסרטים בחיפה היה סרט שהוקרן שקשור לנושא של בזבוז מזון, הסתתפנו בפאנל שהיה אחריו, וכמובן הגשנו לקהל ארוחה בסטייל רובין פוד, עם המתנדבים. הנה, אנחנו גם בקניון חיפה, מגיעים למקדש של הצרכנות ומראים להם מה זה שימוש בקיים, והתוצאות היו לא רואות בכלל. כל הדבר הזה אמור להיות יוזמה שהיא באמת בת קיימה גם ברמה האקולוגית, כי היא לוקחת משאבים שכבר הוציאו מהמשוואה ומחזירה אותם פנימה. אם האפקט של ההתנהגות שאנחנו רוצים להגיע אליה יצליח, אז היא בכלל תוכל להיות תביעת רגל חיובית. וברמה האקונומית, המשאבים שלנו הכספיים הם מאוד מופרטים מכל אופרציית מזון אחרת, אם זה בהקשר ל... מזון שמוצל, ככה שאנחנו לא משלמים על רוב הנפח של האוכל שלנו, וגם כוח המתנדבים שעוזר להפיק את האירועים, עוזר להכין את הבישולים, עוזר עם באמת הכל. זה מה שאפשר לנו לקיים את הדבר הזה ולתת לאנשים את האוטונומיה לשלם כפי רצונם. ובעצם זה שזה by the people for the people, יש כאן תנועה אקטיביסטית אמיתית, והשלם כרצונך באמת מביא קהל מגוון. עכשיו, הדבר הזה אשכרה קורה עכשיו. אנחנו לוקחים את המקום הזה שהיה איטליז עד לפני רגע, ומשפצים אותו, הופכים אותו למקום שכפי שאתם רואים משמש בקיים, דלתות, חלונות, הכל, מכינים דלת, ביחד עם מעצבי פנים, נגרים, כל מי שרוצה, ומקימים Head Start שממש בימים אלו קורה. אתם יכולים עכשיו לפתוח את הטלפונים, אני מרשה לכם, ולחפש את ה-Head Start של רובין פוד, ולתמוך בו, כי רק לפני כמה ימים הוא עלה, עכשיו מתחיל לצבור תאוצה, כבר הגענו לכמה אחוזים מאז שצילמתי את המסך כאן, וזה הולך להיות הדבר הראשון בישראל, מקווה שאחד מתוך הרבה. תודה רבה. ויש שורות די מגניבות ב-Head Start הזה, אז אני מבקש לכם להיכנס לפני שיקחו את כולם. היקפי עוני בישראל כל כך גדולים, עד שלעיתים נדמה שאין מה לעשות, שככה זה. אז אחרי שבפרקים הקודמים שאלנו מי הוא אני, מה הוא אי ביטחון תזונתי ומי אחראי לתיקון המצב, נסיים עם שאלה פרקטית. מה אפשר לעשות? מה שאנחנו עושים בלקט ישראל זה בעצם מעבירים את המזון במקום שיש בו, יש אותו הרבה ובשפע, למקום שהוא חסר. אנחנו אוספים ממקומות שמזון לא מנוצל, ואם לא היינו אוספים אותו היה נזרק. אנחנו אוספים למעלה 40 אלף ארוחות רק מהצבא כל חודש. תוצרת חקלאית, מסעדות, מפירות וירקות שחקלאים שגידלו לא יכולים למכור אותם בדרך כלל מסיבות כלכליות שלא שווה להם. קוראים לנו, אנחנו באים, אנחנו אוספים מהשדות שלהם, אנחנו אוספים מבתי האריזה, מעבירים למרכז הלוגיסטי שלנו ומשם לנזקקים. כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. כן, כן, לבנייה, לא, לא להריסה. ישנה אסטרטגיה של המחאה, וגם היא הביאה להישגים, לא חילצה את כל האנשים מעוני, אבל הביאה הישגים במאבקים שונים ושיפרה תנאים באמת למשפחות היחידניות, במאבק הנכים. אני לא חושבת שמאבק אלים הוא מאבק מנצח.
ושוב גם תלוי כמובן איזו אוכלוסייה, יש פה הבדל בין האוכלוסייה היהודית לאוכלוסייה הפלסטינית בישראל, שכלפיה נוהגים באמת ביתר אלימות. למרות שכמובן בנושא של העוני היא דרישה כללית, היא אינטגרלית, היא אינטגרטיבית, המאבקים פה הם מאוחדים. תקשורת עצמאית היא אסטרטגיה מאוד חשובה בכל חברה דמוקרטית. היא לא משרתת את האינטרס של הון שלטון, אלא בעצם היא משרתת את האינטרסים של האזרחים. באמצעות הכתבות שהיא מייצרת, ניתנת במה וקול לקבוצות מוחלשות, לקבוצות מודרות או לקבוצות מושתקות, שאינן מקבלות לא מקום ולא נראות בתקשורת המיינסטרים. בן אדם יושן בסוכה 4 מטר. על 4 מטר, אז יכול לעשות לילדים שלו אוכל, לא יכול, יכול לעשות לילדים שלו מקלחת. בוא ניקח לדוגמה את הטלוויזיה החברתית, היא יוצרת כתבות שמתמקדות בעוני, היא חושפת את המנגנונים החברתיים שמקבים עוני בחברה הישראלית, והיא מביאה את המידע הזה לידיעת הציבור הרחב. דיברתי עם אמא אחת שאמרה לי, זאת אומרת, אני לא רוצה שיעזרו לי, אני לא רוצה להיות נזקקת, אני רוצה שיתנו לי את מה שמגיע לי. תאמין לי, אני איתך, זה מדיניות אפלה, זה מדיניות נוראית של קיזוז מזונות. זה מזונות, ידעים, זה האוכל של הילדים שלה. תקשורת עצמאית מביאה את הקולות האלה לידיעת הציבור, היא בעצם מעודדת, היא נותנת מידע ומעודדת אקטיביזם חברתי. תרבות, אומנות וקולנוע הם כמובן כלי לביקורת, להצגת סיפורים כאלה ואחרים. היתרון שלהם שהם בעצם פונים לרגש, ללב, יודעים לספר סיפור בצורה כזאת שלעיתים היא כובשת את הקהל, נוגעת לו. יכול להיות שכשאוכלוסיות עניות, שיראו סרטים שקשורים בעוני, שיראו סרטים שקשורים ברעב, שיראו גם סרטים איך אפשר להתמודד עם זה, הם אמצעי שבהחלט יכול לקדם אג'נדות חברתיות שקשורות ברעב, עוני וחוסר ביטחון תזונתי. יש 2.5 מיליון עניים בישראל. זו אוכלוסייה ענקית. כל ארגוני הרווחה וכל ארגוני הצדקה וכל אלה שמחלקים אוכל לא יכולים לטפל באוכלוסייה כל כך גדולה. צריך לשנות את התנאים, צריך להגיע למצב שיש הרבה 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 פחות עניים. ואת זה רק הממשלה יכולה לעשות על ידי שינוי חוקים ועל ידי תמיכה במי שצריך לתמוך בו כדי שחייו יהיו טובים יותר. ההחלטה העיקרית שלי לעזוב הכל, להפוך את החיים לאקטיביזם, היה בצעדת החופש בדצמבר 2013. אנחנו מבקשי מקלט! אנחנו מבקשי מקלט! זיכרון הפליטות הוא עבר אליי, כמו בירושה, כמו בצוואה. במרכז הנשים האריתראיות פגשתי מישהי שהקימה את המרכז הנשים האריתראיות, וכשהיא התחילה לדבר על למה היא ברחה מאריתריה ומה היא עברה בדרך, זה פשוט הדהד לי עם הסיפור של סבתא שלי. היא באה מאפריקה וסבתא שלי באה מאוקראינה, אבל היה להם את אותו סיפור. נשים אקטיביסטיות שבמידה מסוימת נאלצות לברוח ועוברות מסע פליטות מאוד קשה שכולל אונס בדרך, וכשהן מגיעות הן לא מאבדות תקווה, הן מחליטות לפעול. How long have you been standing here in line? I come every night, stay here and go, stay here and go. Standing I'll be here for 2 weeks. They're probably not going to let all of you in. But the only way that they are going to let you in is straight in line. Straight line. I know it's frustrating, but this is the only way. It's only today when you came, when we see that is a movement. We understand. So we wish you can be able to help us every day like that. Thank you. I will. אלה אנשים שעברו מסע פליטות בלתי אפשרי, שבדרך רבים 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 נרצחו, נאנסו, עונו, הצלקות נשארו עדיין עד היום על נפשם. טוב, אז אנחנו הגשנו עתירה בטענה שישראל קרתה הסכם חדש עם הדיקטטורה ברואנדה. על אף שביקרו אותנו על העתירה הזו, אנחנו הראינו פעם איך אנדרדוגים יכולים בכל זאת לעשות איזשהו מעשה גם בתחום המשפטי.
אז האם התקשורת שמאלנית, או שאולי בעצם לוקחת חלק בהסתה לגזענות נגד הערבים? מהו בעצם החוק נגד הסתה לגזענות? פרסום דבר במטרה להסית לרדיפה, השפלה, ביזוי, כלפי ציבור או חלקים של האוכלוסייה, והכל בשל צבע או השתייכות לגזע או למוצא לאומי אתני. ח"כים, אנשי תקשורת ופעילי עמותות התאספו בכנס כדי לדון בנושא. פגשתי לשוחח על התפקיד שמילאה תקשורת במהלך השריפה בחיפה, ושלוש הנחות נתקבעו אצל הציבור. אחד, שמדובר בהצתות. שתיים, שהמציתים היו ערבים. שלוש, שהערבים הציתו על רקע לאומני. יש גם הצתות ויש הרבה מאוד לא הצתות, ואני לא רוצה למקד אחד כן ואחד לא כדי לא לשבש את החקירה. האם זה אירוע לאומני? סביר להניח שאחד שזה הצתות, זה הולך לאזור הלאומני. כל דלקה שנגרמת כתוצאה מהצתה או מהסתה להצתה, היא טרור לכל דבר ועניין. ראש הממשלה אמר שאנחנו עומדים מול טרור מציתים. השר אלוף במילואים יואב גלנט אמר שמדובר בביטוי חדש לטרור ישן. ראש השב"כ לשעבר, חבר הכנסת יעקב פרי, אמר שהוא תומך גם באמצעים מאוד מחמירים, כמו הריסת בתים. כאמור, המשטרה חקרה וחקרה וחקרה. אנחנו יודעים היום שבסופו של דבר הוגשו אפס כתבי אישום כנגד מציתים על רקע לאומני. איך מרתיעים אותם? איך נלחמים במציתים האלה? יש לנו גם כלים שכבר הוכחו, כהריסת בתים. התקשורת היום, לדעתי, בוודאי בנושא הזה, לא מחפשת את הפוליצר, פרס סוקולוב. איתו היא לא הולכת לבנק, היא צמיעה לרייטינג. היא נגררת לספק, וסיפקנו, אני חושב, כתקשורת, את מה שהמונים רצו במהלך השריפה הזו, שערבים הציתו את השריפות על רקע לאומני. מה שכאמור אי אפשר לומר גם היום בבית משפט, אבל אפשר היה לומר בעיתון או ברדיו או בטלוויזיה. אנחנו בשידור חי בעקבות האירועים הבוקר בכפר אום אל-חיראן בנגב. באופן נחרץ מדובר בפיגוע דריסה של אדם שמזוהה עם התנועה האסלאמית, אדם שאפילו יש לו הזדהות עם דאעש. התחלנו את השנה ביום שחור שבו איבדנו את דודי. חשבתי לעצמי שהאירוע והאסון והטרגדיה של אום אל-חיראן תביא נקודת שינוי בדפוסי ההתנהלות של המדינה ושל כלי התקשורת. לא מספיק שגם נרצחים אנשים, היותר גרוע ברצח, הרצח כבר קרה, הרצח המתמשך זה בהסתה תקשורתית, זה בהסתה פוליטית וההכפשה של ראש הממשלה ואף גם נשיא המדינה. דם של הרבה מאוד אזרחים כאן במדינת ישראל יש לו ערך שווה, ערך שונה, כן, מאשר הדם ההגמוני, כן, שנמצא פה. ואנחנו רואים פעם אחר פעם איך חקירות של מח"ש נסגרות או מהיעדר עניין לציבור. האם יש ציבור פה שלא מעוניין בתוצאות של החקירות האלה? אני לא מכירה אף אחד כזה. כמו שאנחנו תמיד צועקים בהפגנות, ההסתה מתחילה ממסדרונות הממשלה, ולצערי הרב התקשורת משתפת עם זה פעולה וחוזרת על האמירות האלה ומשעתקת אותן. אז מלבד דיווח של אמירות מסיתות, כמעט ללא ביקורת, הוצגו בכנס גורמים נוספים להסתה בתקשורת. כמה ערבים מועסקים בכלי התקשורת הישראלי? מספרם מועט ביותר. ידיעות אחרונות, מערים, התאגיד החדש, שתיים, עשר, ארבעה ערבים מועסקים בעיתון הארץ. המוטו המרכזי של התקשורת בישראל הוא אנחנו הפטרונים על הערבים, ולכן אנחנו נסקר אותם, אנחנו נכתוב עליהם. מכאן מתחילה הגזענות. השנה הזאת התחיל התאגיד, מהדורת חדשות הערב המרכזית, 8% מכל הדוברים והמוראיינים שהופיעו בה עד היום הם ערבים. להבדיל, חדשות ערוץ 2, המדורה הכי נצפית, זה 4.5. אז מדובר כמעט בפי 2. אני חייב להגיד שאני נוסע גם כי משהו אצלי נשבר. מרגשתי שאני משקר לילדים שלי, שהעניין הזה שהם יהיו אזרחים שווים הוא לא נכון. המצב הבסיסי הוא כל כך גרוע, בין אם מדובר בעובדים הערבים בתקשורת, לבין אם מדובר בייצוגם, בהתחשב בעובדה שהאוכלוסייה הערבית בישראל מונה 20%. התקשורת מתעסקת באזרחי ישראל הערבים מפרספקטיבה מאוד צרה, בין אם זה בהקשר של הסכסוך, בין אם זה בהקשר של מריבות בתוך הכנסת, הוא אמר עליו והוא אמר עליו, ואין ביטוי תקשורתי לעמדות של אזרחי ישראל הערבים בסוגיות שעל סדר היום של החברה הישראלית.
חבר הכנסת עיסאווי פריג' התייחס להסתה בתקשורת דווקא דרך ביקורת עצמית, והציע הצעה פרקטית. אסור לנו כל הזמן להתכנס ולבכות, מסיתים נגדנו, מסיתים נגדנו, בסדר, so what? אז יצא לפעולה. איך אתה יוצא לפעולה? חייבים להיכנס לתקשורת ולקחת חלק בהבעת דעות. שיהיה לנו הרבה סייד קשועים. עצה שלי לכל הח"כים הערבים. זה שאתם מוציאים הודעות לתקשורת הערבית, זה משחק ביתי. קל מאוד לשחק בו. מספר ימים לאחר הכנס הראה תקרית ביפו שבה מהדי סעדי בשנות ה-20 לחייו נורה למוות על ידי המשטרה. אביו קורא למצות את הדין עם השוטר היורה. מח"ש פתחה בחקירת נסיבות האירוע. יש פה הסתה שכתוצאה ממנה אנשים נפגעים, אנשים נהרגים, יש לגיטימציה אפילו לפגוע במפגינים ברחובות, יש לגיטימציה לשוטרים להשתמש באלימות משטרתית נגד אזרחים, יש התעלמות משלטון החוק. כשמדובר בהסתה פוליטית אז יש אכיפה סלקטיבית כשזה בא מכיוון הערבי כלפי יהודים, אין אכיפה כשמדובר בהסתה נגד הציבור הערבי למשל. אם כך, מבחנה של התקשורת הוא בזניחת הרדיפה אחר הרייטינג וחיזוק תפקידה האזרחי, היותה כלב השמירה של הדמוקרטיה.